אהלן חברים, אנחנו בנכס שלנו בסיאנה דרייב, נמצא בשלבים אחרונים של שיפוץ. יום קריר היום, מינוס 2-3 מעלות בחוץ, קרח על חצי מהבתים, ובאנו להראות לכם איך הבית נראה מבפנים. אנחנו, כמו שאמרתי, בשלבים האחרונים של השיפוץ. אחד הדברים שאנחנו עושים בדרך כלל, גם פה, זה להיכנס, וקודם כל להיכנס להחליף את המערכות שיש בתוך הבית. אני מדבר על בעיקר מערכות של הצנרות, שזה מה שנקרא פלאמינג. צריך להחליף אותם כדי שכשנכנסים לשיפוץ אחר כך לא נצטרך לחזור אחורה ולתקן דברים. אז לפני שעושים קירות ומשפצים ועושים מטבח ואמבטיה, עושים פלאמינג, עושים אלקטריסיטי. מה שאנחנו בדרך כלל עושים זה גם כן להתקין מערכות של חימום וקירור, כי מאוד מאוד קשה, בטח בתקופה הזאת, לעבוד בנכסים שטמפרטורה מאוד נמוכה. קודם כל, מה שקורה זה שהצנרת קופאת ומתפוצצת, ואז אם הבית אין בו מערכת חימום, כל העבודה שעשינו יכולה לרדת לדמיון ולייצר נזקים מאוד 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 גדולים. אז בדרך כלל מה שצריך לעשות זה לחמם את הבית, לדאוג למערכות חימום וקירור, כי גם בקיץ מאוד מאוד חם אז קשה לעבוד. ואז לעשות פלאמינג, לעשות חשמל, ומשם ללכת לחלק היותר קוסמטי של הבית, שזה בעצם מטבח חדש, מקלחת חדשה, קירות, צבע, מולדינג, כל הדברים האלה. זה דברים שאנחנו עושים, ותכף אני אראה לכם, ניכנס לתוך הבית ונראה לכם איך זה נראה.